בעזרת השם, נדבר נושא מאוד מאוד חשוב. אני לא חושב שנספיק למצות אותו היום, ונשתדל בעזרת השם להמשיך אותו. כתוב בתורה להשחית פרשת שופטים כי פלא וכדבר למשפט בין דין לדין, בין נגע לנגע, דברי ריבות ושעריך וקמת ועלית לשופט אשר יהיה בימים ההם ותעשה כל מה שהוא יאמר לך, לא תצור מן הדבר אשר יאמר לך, ימין או שמאל. ‫אומר הרמב"ן כאן בפסוק י"א, ‫פרק י"ז, פסוק י"א, ‫ימין ושמאל, אפילו אם הוא אומר לך על ימין שהוא שמאל, או על שמאל שהוא ימין, ‫לשון רש"י. ועניינו ‫אפילו תחשוב בליבך שהם טועים. ‫והדבר פשוט בעיניך, ‫כאשר אתה יודע בין ימינך לשמאלך, ‫תעשה כמצוותיו. ‫יש כאן פסוק, ‫לא תסור מן הדבר ‫אשר אשר אומר לך אמון ושמאל, ‫בפשט הפשוט. ‫מה שאומרים לך תעשה. ‫אבל רש"י בא ואומר משהו אחר. אפילו הוא אומר לך על ימין שהוא שמאל. ‫הוא אומר לך, זאת יד שמאל, לא יד ימין. זאת יד ימין, לא יד שמאל. תעשה. אז מה הפירוש? עכשיו, יום, יגיד לי, לילה, אז זה יהיה לילה? מה פשט? ‫אמר הרמב"ן פשט ברש"י. אם תאמר איך אוכל החלב הגמור הזה, או ההרוג האיש הנקי הזה, אבל תאמר כך ציווה אותי האדון המצווה על המצוות, שאעשה בכל מצוותיו ככל אשר אמרוני עומדים לפניו במקום אשר יבחר. ועל משמעות דעתם נתן לי התורה, אפילו יתור. נכון, אני רואה שמה שאומרים זה לא נכון. אבל להבדיל, כמו בצבא, אתה צריך לעשות את הפקודה, מה שאתה חושב זה לא רלוונטי. כאן זה הרבה הרבה יותר עמוק, הרבה הרבה יותר אמיתי. כי זה לא איזה שהם הוראות הסכמיות בין אדם, רמטכ"ל, צבא, אנשים, אזרחים. הציווי, מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותך כאן, הוא אומר לך מפורש. מה שהם אומרים לך תעשה. למה? כי זה רצוני. אז נכון, אתה רואה שהם טועים, הם אומרים לך עכשיו תאכל חלב. איך אני אוכל חלב? כי אותו פה שאמר שאסור חלב, אמר שמותר חלב. אותו בורא עולם, שהוא ציווה אותך לא לאכול חלב, הוא אומר לך, אם הם יגידו לך תאכל, אז אני אומר לך לאכול. זה מדביר הרמב"ן. וזה כעניין רבי יהושע עם רבן גמליאל, ויום הכיפורים שחל להיות בחשבונו. הגמרא ראש השנה כ"ה שהייתה מחלוקת בחשבון בתאריך והנשיא רבן גמליאל נתן הוראה לרב ישוע שהגדול ממנו, גדול ממנו, זקן ממנו אמר לו, אני מחייב אותך לבוא אליי ברגל עם מאגלך ותרמלך ביום הכיפורים לפי חשבונך. באותו יום שאתה סבור שזה יום הכיפורים, אני מחייב אותך לחלל את היום הכיפורים. וככה הוא עשה, הוא בא. קם לפניו ואמר לו, רבי ותלמידי. רבי בחוכמה, אתה יודע יותר גדול ממני. אבל היות שעכשיו אנחנו הבדין ואני הנשיא וככה פסקנו אתה תלמידי ואתה מחויב לעשות וככה עשה זה רמב"ן מדמה זה לזה מה שכתוב כאן בתורה לא תסור מן הדבר אשר אומר לך ימין ושמאל זה מה שאומר רש"י אומר לך על ימין שהוא שמאל ושמאל שהוא ימין מה הפירוש? שמאל זה שמאל וימין זה ימין מה זה מציאות אלה דברי הרמב"ן כאן, ואנחנו מוצאים דברים דומים באריכות הרבה יותר גדולה בספר החינוך כאן. ספר החינוך במצווה תצ"ו כותב כך: לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל משורשי מצווה זו שורשי מצווה זו. והוא כאן זהה עם הרמב"ן. לפי שדע, דעות בני אדם חלוקים זה מזה, לא השתוו לעולם הרבה דעות בדברים. זה מסביר ככה, זה חושב ככה, ככה זה יהיה תמיד. כיוון שכמו שאין שפרצופיהם שווים, אין דעותיהם שוות. הוא כבר כתב הרמח"ל בקונטרס דרך יצא החיים, שיש 600 אלף פירושים בתורה אנחנו רגילים בפתגם שבעים פנים לתורה <laughs> אומר רמח"ל 600 אלף פנים לתורה לפי נשמתו של כל אחד מישראל ומאחר ונשמתו של כל אחד מישראל שורשה מסביר רמח"ל ועוד אחת מן התורה, מזווית ראייתו רואה את הכל אחרת. אבל נחזור לחינוך. לפי שאוהד בני אדם חלוקים זה מזה, לא השתוו לעולם הרבה דעות בדברים, ויודע אדון הכל ברוך הוא. אילו תהיה כוונת כתובי התורה מסורה ביד כל אחד ואחד מבני אדם, איש כפי שכלו יפרש כל אחד מהם דברי התורה כפי סברתו או... וירבה המחלוקת בישראל למשמעות המצוות ותעשה התורה ככמה תורות קניין שכתבתי במצוות הכי רבים להטעות בכסף תלווה, פרשת משפטים במצווה ע"ה על כן אלוקינו שהוא אדון כל החוכמות, השלים תורתנו, תורת אמת, עם המצווה הזאת, ‫שסיוונו להתנהג בה על פי הפירוש האמיתי המקובל לחכמים הקדמונים ‫על אם השלום. אם כן, כותב החינוך דברים ברורים. כדי להשלים את התורה, שהיא תהיה נצחית, ‫לדור ודור ולנצח נצחים. נתן הקדוש ברוך הוא את הסמכות לאותה סנהדרין לקבוע את הדברים. אבל יכול האומר לומר, כאן מדובר על סנהדרין, שהיו סמוכים ממשה רבינו. אותה סנהדרין כבר פסקה בתחילת תקופת אבוראים. אין סמוכים. מוסיף החינוך, ובכל דור ודור בעל החינוך שחי לפני שבע מאות שנה בערך, לא בזמן נעשה דבר. ובכל דור ודור גם כן שנשמע אל החכמים הנמצאים שקיבלו דבריהם ושתו מים מספריהם ויגעו כמה יגיעות בימים ובלילות להבין עומק מיליהם ופליאות דעותיהם עם ההסכמה הזאת, נכוון על דרך האמת בידיעת התורה. ‫וזולת זה, אם נתפתח ‫אחרי מחשבותינו ועניות דעתנו, לא נצלח לכל. אומר בעל החינוך דברים ברורים וחד משמעיים. התורה היא נצחית. איך היא ייתכן שהתורה תישאר פורמט אחד? ולא כל אחד יגיד, אני חושב ואני נראה לי, אל החכמים הנמצאים, כלומר אותם חכמים שנמצאים בכל דור ודור. מי הם? אומר החינוך, שנתייגעו ימים ולילות. נתייגעו ימים ולילות בהבנת עומק דברי הדורות שקדמו להם. משה קיבל תורה משנאה, מסרה, ישוע, ישוע לשקנים. ארבעים דורות עד אדרבאשיק, כמו שמנה הרמב״ם בתחילת משנה תורה. ומאז ועד ימינו. זאת אומרת, אותם אנשים שהם נקראים מעתיקי התורה, מעתיקי השמועה, כלשונו של הרמב״ם, שמועה פירושו תורה שבעל פה, לכן זה שמועה. אותם אנשים שהתעמקו, אותם אנשים שמסרו עצמם הם נקראים מוסרי התורה. אותם חכמים שבכל דור אנחנו מחויבים החינוך כותב את זה באותה מצווה כאן. כלומר המצווה הזאת שאומרת לא תסור מן הדבר למרות שהיא מדברת על הסנהדרין, הרי מעת שמתבטלת הסנהדרין לא מתבטלת המצווה אלא תוקפה לאותם חכמי הדורות, גדולי הדורות שבכל דור ודור. ועל דרך האמת והשבח הגדול בזאת המצווה אמרו זכרונם לברכה בספרי זה מה שרש"י כתב זה ספרי מדרש תנאים לא תסור ממנו ימין ושמאל אפילו יאמרו לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין לא תסור במצוותם כלומר אפילו יהיו הם טועים בדבר אחד מן הדברים אין ראוי לנו לחלוק עליהם, אבל נעשה כטעותם. אה? אין דבר. אתה אומר שהם טועים? תעשה טעות. וטוב לסבול טעות אחד, ויהיה הכל מסורים תחת דעת, דעתם הטוב תמיד. ולא שיעשה כל אחד ואחד כפי דעתו, שבזה יהיה חורבן הדת וחילוק לב העם והפסד האומה לגמרי. מפני שעניינים אלה נמסרו כוונות התורה אל חכמי ישראל ונשתוו גם כן שהוא לעולם כת מועטת מן החכמים כפופה לכת המרובים מן השורש הזה כמו שכתבתי שם במצוות החרבים לעטות אם כן דבריו של בעל החינוך ברורים וחד משמעיים שני דברים א', המצווה נוהגת לדורות אצל חכמי כל דור ודור, גם אם אתה חושב שהם טועים, גם אם זה ברור לך, אז תעשה טעות. בית. ומה יהיה אם יש כאלה אומרים ככה וכאלה ככה? מחויבים המיעוט לקבל את דעת הרוב. מחויבים המיעוט לקבל את דעת הרוב. שוב, כמובן, לא ניכנס לפרטים, בשעה שהם נשאו ונתנו אלה עם אלה וניסו לשכנע אלה את אלה, זה תנאי, תזכרו תנאי. ותנאי של אחרי רבים לעטות, כמו שמתברר בפוסקים, זה בתנאי שהם קיימו דיאלוג. זה לא שנאסוף עשר ספרים כאלה וחמש ספרים כאלה. אם הם קיימו דיאלוג ביניהם וניסו לשכנע את אלה את אלה והמרובים עמדו בדעתם, הרי שהלכה כרבים והמיעוט חייב לקבל את דעת הרוב. נחזור לרגע לדברי הרמב"ן. וחתך לנו הכתוב הדין שנשמע לבית דין הגדול, לסנהדרין, עומדים לפני השם במקום השיבחר, מה שיבחר וכל מה שיאמרו לנו בפירוש התורה. בין שקיבלו פירושו עד מפי עד עד משה, הלכה איש מפי איש, מפי הגבורה, או שיאמרו כן לפי משמעות התורה, הם חושבים שזו הכוונה או כוונתם. כי על הדעת שלהם הוא נותן להם את התורה. כלומר, שאלת השאלות שאתם ודאי שאלתם, או שמעתם את השאלה, אומר האדם בסדר, התורה מהשמיים, ‫קיבל הוכחות, ‫נא אחוז. ‫אבל אותם חכמים, ‫מזמן מתן תורה עד ימינו זה בערך שלושת אלפים ושלוש מאות שנה. למה אני צריך לשמוע לכל דברי החכמים מאז ועד היום, הלוא הם בני אדם? הם כבר לא אלוקים. התשובה, קוראים לזה הצלת סמכות. הקדוש ברוך הוא נתן את התורה ואמר, תשמע מה שהם יגידו לך. ואפילו יהיו בעיניך כמחליפו הימין בשמאל. וכל כן שיש לך לחשוב שהם אומרים על ימין שהוא ימין האמת, לזה קוראים אמונת חכמים. אמונת חכמים. מה זה אמונת חכמים? אתה צריך לחשוב ולהיות סבור שהצדק זה באמת איתם. אתה חושב ככה והם ככה. מי אומר שאתה צודק? אתה חושב שהימין זה ימין, והם אומרים על זה שמאל. אז באמת אתה צריך... להיות משוכנע, וזה קורה במדינת חרם, שהם צודקים? רגע, למה הם ולא אתה? אני אגיד לך. כי רוח ה' השם על משרתי מקדשו לא יעזוב את חסידיו לעולם נשברו מן הטעות ומן המכשול. ולשון ספרי אפילו מרעין בעיניך על הימין שהוא שמאל ועל השמאל שהוא ימין. זאת אומרת, הרמב"ן מכניס כאן אלמנט נוסף, אלמנט נוסף. רוח השם על משרתי מקדשו, פסוק מהנביא יחזקאל. ולא יעזוב את חסידיו לעולם נשמרו, פסוק מספר תהילים שהוא מחבר את כולם. לעולם נשמרו מן הטעות ומן הראשון. הוא אומר יש סייעתא דשמיא, זה נקרא השם נמצא בדת אל. וכמו שהוא הסביר את ההלכה המפורסמת, כאשר זמם ולא כאשר עשה, מי שזוכר, בוא לא ניכנס לפרטים. אז לכן אומר הרמב"ן ככה, אחת מהשתיים, צריכה להיות לך אמונת חכמים שהקדוש ברוך הוא נמצא שם. וזאת האמת. ולא אצלך. אבל אבל לומר, לא הגעת לדרגה הזאת. ואתה ממשיך עדיין לחשוב בצורה ברורה שאתה צודק ולא הם. נו, מה נעשה? חושב ככה. אז אתה יודע מה? אז תעשה מה שאתה חושב שזה לא נכון. כמו רבן גמליאל ורבי ישועה. אז עכשיו ארצון השם, כמו שאומרים, נתתי את הדוגמה מקודם, תמלא את הפקודה. וזה ארצון השם. היי זה לא התורה? נכון, הקדוש ברוך הוא האציל את הסמכות וחייב אותך לקיים מה שיאמרו בבוא היום אותם חכמים. אז כמו שציינתי, אם כי הרמב"ן מדבר כאן מפורש רק על בית הגדול, על סנהדרין, ולא על חכמים שבכל דור. ספר החינוך מדבר כבר מפורש על חכמים שבכל דור. בגמרא במסכת בבא בתרא, דף י"ב עמוד א' כתוב ככה: אמר רבי אבדימי דמין חיפה מיום שחרב בית המקדש ניתלה נבואה מן הנביאים. אתם זוכרים? עם תום תקופת הבית הראשון, מסתיימת תקופת הנבואה, נשארו שרידים עד תחילת הבית השני, אנשים שהיו נביאים עוד בבית הראשון. ואז נעלם. וניתנה לחכמים, אתם שומעים? הנבואה ניתלה מן הנביאים, אבל היא ניתנה לחכמי התורה. שואלת הגמרא, עת הוא חכם, לאו נביא הוא? הרי גם הנביאים היו חכמים, כמו שכותב הרמב״ם באריכות במורה נביא, נבוכים. נביא זה לא סתם איזה בן אדם ממלמי מילים. כדי שיזכה אדם להגיע לדרגת הנבואה, הוא צריך עבודה עצומה. להיות גדול בתורה, מופלג בתורה, גדול במידות, גדול בכל הממחה, דברים שהתורה נקנית בהם. כאן משמע כאילו שני אנשים. לפני כן היה אצל הנביאים, עכשיו עבר לחכמים. גם לפני כן הם היו חכמים. אומרת הגמרא, אחי כאמר, זה הפירוש בדברי רב מדי מדמין חיפה. אף על פי שנתלה מן הנביאים מן החכמים לא נתלה רש"י אבל בי שנתלה מן הנביאים שאינם חכמים מן החכמים לא נתלה או נביאים יש להם לב חוכמה הוכחה אמר המימר חכם עדיף מן הנביא שנאמר פסוק בתהילים צדיק, ונביא לבף חוכמה. מי נתלה במי? הווי אומר, קטן נתלה בגדול. אז זו דרגה של חכם התורה גבוהה משל הנביא. אמר רבייה, תדע דמא גברא רבא מילתא מטעם רבי שלה גברא אחרינה קבטים אבל עדיין השאלה לא ברורה, אז מה פירוש אותה נבואה שהיא אצל החכם והיא נשארה לתמיד, לנצח והנבואה שמהנביא נלקחה? שאלנו הרי אם הנביא הוא לא חכם? הוא גם חכם. בחידושי הרמב"ן כאן בש"ס כתוב ככה, פירש רש"י אף על פי שנתלה הנביאים שאינם חכמים שואל הרמב״ן, קושייה, יש להשיב בה? יש לי קושייה על רש"י, יש לי קושייה על רש"י. אמרין המסכת נדרים ל"ח, תעלף עיני הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו אלא על חכם, גיבור ועשיר. אז איך יכול להיות שהיה נביא שהוא לא חכם? יש שיבוא. שעיני הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו ולא הפסק מה, מה אני חושב שהפשט? אלא אחי כאמר, מסביר הרמב״ן. אף על פי שנתלה נבואת הנביאים, שהוא המראה והחזון, נבואת החכמים, שבדרך החוכמה לא נתלה אל היהודים האמת ברוח הקודש שבקרבם. ביור הדבר. נכון הנביא היה גם חכם גדול בתורה. אבל החזון הנבואי הוא היה עניין אחר מאוד, שונה לגמרי, כמו שביאר הרמב״ם באריכות, ופעם הראינו את הדברים בדרך השם של הרמח"ל. כלומר הוא קיבל חזון, ראייה מסוימת, בצורת משל ונמשל, זה דברים לא ברורים לגמרי. והוא היה צריך לדעת איך לפנח את זה ואיך לקרוא את זה וזה למדו בבית ספר לנביאים מסביר רמח"ל וזה פירושו בני הנביאים, תלמידי הנביאים שהם למדו איך לפרש את הנבואה ונביאי השקר הם לא היו סתם פרחחים רמאים נביאי השקר היו אנשים שלמדו אבל איך אומרים? עוד לא הגיעו לדרגה המתאימה ולכן הם לא ידעו לפרש את החזון שהם קיבלו הם היו משוכנעים שהם מסבירים אמת את הנבואה שהם קיבלו, אבל הם לא הסבירו אותה טוב כי הם לא הגיעו עד הסוף. ככה מסביר המח"ל בדרך השם. נחזור לעניין. מה שנפסק בזמן חורבן הבית זאת העברת המסר האלוקי לבני אדם בצורה הנבואית. זה נעלם. נפסק. זה הפירוש. נתלה הנבואה מן הנביאים פירושו. הערוץ הזה, הערוץ הנבואי, נסתם. והסברנו פעם שמבואר בספרים בגלל שבני ישראל, חכמי ישראל, דרשו, עמדו על זה, שייפסק היצר הרע של עבודה זרה. כלומר, דרגת הטומאה של עבודה זרה תרד, היה חייב לרדת בו זמנית גם המימד של הקדושה. כדי שיהיה זה לעובד זה עשה אותם אלוקים. ומכך התבקש ביטול הנבואה. בערוץ הזה של הקשר אלוקי ישיר. אבל מדביר הרמב״ם, לא נתלה נבואה מן החכמים פירושו בדרך השכל. הוא מבין כך וכך. הוא מבין. בערוץ הנבואי לא היה לזה הסבר למה. ממש לא. הוא קיבל איזה מראה, איזה קולות, איזה דברים, ופירש אותם לפי הכללים שהוא למד בבית הספר לנבואה. הוא היה דם מאוד גדול. ומידת הברירות מסביר לנו שם רמח"ל היא לפי דרגת האדם. כמה שהוא היה דבר יותר גבוהה, הנבואה הייתה יותר ברורה. וזה למעשה כתוב בתשובתו של הקדוש ברוך הוא לאהרון ומרים. פל פי אדבר בו במראה ולא בחידות. תראו באורח עם הקדוש במקום, בייר את זה שם. מה ההבדל בין דרגת הנבואה של כל הנביאים, כולל אהרון ומרים, למשה. הנה כתוב. הנבואה לנביאים הייתה במראה ובחידות. למשה לא במראה ולא בחידות. ברור, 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 בלי פירושים. כן, אותה התקשרות נבואית חדלה, אבל נשארה עדיין התקשרות מסוג אחר. זה הפרושלונית לא לה מן החכמים, זה לא בא לומר שהנביא הוא לא חכם. כל נביא חייב להיות חכם, אבל לא כל חכם הוא נביא. הוא בהחלט יכול להיות חכם שהוא הרבה יותר גדול מהנביא, אבל הוא לא קיבל את כוח הנבואה. אבל לא יכול להיות נביא שהוא לא יהיה חכם. עכשיו, המסר האלוקי עדיין ממשיך לעבור לבני אדם, כי לא יטוש השם את עמו. זה מסביר כאן הרמב"ן בדברי רב אביבי דברי. לא נתלה מן החכמים. לא יטוש השם את עמו. הקדוש ברוך הוא עדיין ממשיך להעביר את רצונו מבני אדם דרך החכמים אבל באור החוכמה לא באור הנבואה אלא מתוך אלא יודעים מה האמת ברוח הקודש שבקרבם רוח הקודש שבקרבם אבל רוח הקודש היא לא משהו כמו נבואה ארטילאי סתמי ‫הם שהוא מבין את זה ככה. הוא מבין את זה מתוך התורה. ונחזור לדברים, וזה מה שכאן מרמז הרמב"ן, ‫שהקדוש ברוך הוא נמצא עם החכמים ושומר אותם מן הטעות. בכל דור. מפני שאם לא כן, בואו עכשיו נלך על דרך השלילה. בואו נלך על דרך השלילה. היה כאן חיסרון בבריאה. משל, למה הדבר דומה? אני נמצא עם אדם מסוים, אני מדבר איתו פרונטלי, תעשה ככה, תעשה ככה, מדריך אותו. כמה? עשר מטר, עשרים, שלושים, הוא לא שומע יותר. אני אומר לו, אחר כך תשמע אותי בטלפון, אני אמשיך לדריך אותך. שולחים אנשים לחללית, לאיפה מי יודע, מיליוני קילומטרים. מה, ניתקו איתם את הקשר? לא. ממשיכים להדריך אותם. אם לא, הם היו עבודים. בואו נחזור לרגע. מסיבות כלשהן הנבואה נפסקה. האם יעלה על הדעת שהרצון האלוקי בבריאה ניתק? אז בשביל מה קיימת הבריאה? משל למה הדבר דומה? האם אנחנו נשלח חללית לעולם? נשלח. וזהו, אנחנו מראש יודעים שלא נשמור איתם קשר? ודאי שלא. שלחנו אותם למטרה מסוימת, לעשות עבודה מסוימת בשבילנו. אנחנו צריכים לקבל את האינפורמציה, כמה החום שם ומה ככה וככה. כל אותם נתונים שבשבילם נשלחו. האסטרונאוטים לא נשלחו לחלל לעשות טיולים. לא. בהחלט לא. אז אנחנו רוצים שהם יעבירו לנו אינפורמציה, מה קורה? או להפך, אנחנו רוצים להמשיך להנחות אותם, אתה יודע מה? אז תבדוק את זה. אתה יודע מה? אז לפי מה שמסרת עכשיו, תעשה את זה. איש לא יעלה בדעתו שאנחנו נשלח איזה שליח, בין אם זה כלכלי, בין אם זה מסחרי, בין אם זה צבאי, בין אם זה ריגולי, ואפילו במרחבי החלל, בלי שמש אליכם אותו בקשר, להעביר לו את רצונו. הלוא אם נניח שהקשר של האלוקים עם האדם, עם העם שלו, ניתק, אז מה הטעם בזה שאנחנו נמצאים כאן? הלוא הכל משתנה, התנאים משתנים, החיים משתנים. וזאת בדיוק הטענה של אותם רפורמים. שמע, זה היה טוב בשל פעם, לא בשל היום. תורן התנאים לפני שלושת אלפים שנה, מאז השתנו החיים, והוא הוא באמת שאלה טובה. מה התשובה? התשובה היא על דרך השלילה. אם עולה בדעתכם שאלוקים לא דאג מראש למצב, שאולי אם לא ידע מראש את השינויים שעתידים להיות, אז הוא לא אלוקים, אז הוא לא כל יכול, אז הוא פחות מאשר אתה. ‫הלא בכל מערכת, מי שתכנן אותה, הוא כבר תכנן אותה עד כמה ששכלו מגיע גם למשתנים שונים. ומה יקרה אם? אז יש לך ספר יצרן, וגם יש לך שירות, מה שקוראים. אתה מתקשר, תשמע, המחשב קרה לו ככה, תשמע, המכונית קרה, המכונה קרה, אתה יודע מה, אתה צודק, תלחץ על הכפתור ההוא, תפעיל ככה, זה מסודר. ודאגנו מראש. דאגנו מראש. כדומה. האם יעלה על הדעת שצופה מראשית תחרית לא ראה ולא ידע את מה שהשתנה? אם כן, הוא מנווט עדיין את הספינה דרך החכמים. ואנחנו נראה בהמשך. למה דווקא דרך החכמים? א', ב', הוא הפרמטר של אותם אנשים שיקראו חכמים. כי באותה מידה יגידו גם אותם רפורמים, גם אנחנו חכמים. גם לנו יש ידע. יודעים תלמוד, יודעים שוקן ערוך, יודעים ירושלמי, יודעים קבלה, יודעים הכל. למה, למה, למה אלה? והלא זאת השאלה שנשאלת יום יום, מי אומר שהרב הזה, אולי הרב הזה, אולי הדוקטור ההוא, או פרופסור ההוא, מה זה משנה? ما, מהו הפרמטר של אותם אנשים? הלוא גם בזמן הנבואה, טענו נביאי השקר, אנחנו אנשי הקשר. אם אתם רואים, זוכרים צדקיה בן כנענה, הוא בא לירמיהו הנביא, אמרת אתה שקרן, אני נביא אמת. אתם זוכרים? נביאי השקר אמרו שהם הנביאים האמיתיים ואני אחזור, הם האמינו בזה, הם לא שיקרו, שיהיה לכם ברור והם טענו שנביאי האמת הם השקרנים הם אלה שאינם יודעים לפרש נכונה את הנבואה ולא אותה שאלה נמצאת עד ימינו שלא תראו את הרפורמים של היום שאין בינם לבין הגוי כלום. אני לא יודע בכלל, הם עושים ברית מילה. כי רפורמים כבר עסקו בוועידה הראשונה שלהם ב-1842 בברושוויג, שלא צריכים לעשות ברית מילה. כבר אז. לא מדבר עליהם. אני מדבר איתכם על אלה מאז. שהם באמת היו אנשים שידעו את התורה. זה ברור. וכן הרוח, הכל. וכמובן, גם בימינו, כל אחד יגיד, הרב ההוא, הרב הזה. לכן אנחנו צריכים לבדוק, טוב-טוב, מהו הפרמטר. אבל זה בהמשך. עכשיו אני מדבר כרגע ברמה התיאורטית. זה מה שאומר כאן הרמב"ן. יש לך להאמין שהקדוש ברוך הוא ידאג שאותם אנשים שמייצגים אותו לא יטעו. ‫נעשה למה הדבר דומה. ‫מחר יגיד הנשיא האמריקאי משהו, והפרשן הזה בעיתון יגיד ככה, ‫והפרשן ההוא יגיד ככה, וככה וככה וככה. נו טוב, ראש הממשלה ירצה לדעת מה באמת הוא התכוון. הוא יקרא את המעריב, ‫את ה"ניו-ורק", את ה"דיון טיימס", מה? הוא יקרא לשגריר ארה״ב, ‫תגיד לו, תשמע, אתה יכול לתת לי בצורה מוסמכת מה הנשיא שלך אמר? הוא אמר איזה משפט שמתפרש על ידי כל אחד לפירושים אחרים. מי מוסמך לפרש אותו? יש לו שגריר. ‫זה אובצלו במשכורת. השגריר האמריקאי, הוא יגיד, תשמע, הייתה פליטת פה. אפילו שהוא אמר ככה, זה לא רציני, בין אם זה לטוב אם זה לרע. ‫אמרו לא, לו, לא הייתה פליטת פה, זה המשפט, ופרשנו אותו כך וכך. ולא אפשר להגיד אחר כך, יגיד שר אחד לראש הממשלה, אולי השגריר טועה. מה זה שגריר טועה? הוא מייצג כאן את ארה״ב, מה זה טועה? הוא הכתובת, שמה הוא כאן? נחזור לאותו דבר. אותם אנשים, אומר הרמב"ן, עליך להאמין שהימין, שאומרים זה ימין, והשמאל זה שמאל. כי רוח השם עליו עבדיו. עכשיו אם אין לה קרדוש ברוך הוא כלי להעביר את המסר בכל דום ובכל שעה זה פחות מאשר נאס"א שעומדת בקשר עם החלליות, יעלה על הדעת בורא עולם, כל יכול, שרוצה שרצונו יהיה, שנתן תורה, שהוא לא יכול אחר מה שנקרא להביע את רצונו, מה יהיה בכל צורה שהיא, בכל פוזה, בכל מצב, זה גובל בחוסר תבונה לכן, מה שהקדמי ברוך הוא אמר כאן זה תקף, הנבואה נסתיימה. גם נביא, תדעו לכם, כמו שכתב הרמב״ם, לא היה לו כוח למסרים הלכתיים. ונחזור עכשיו לרגע לדברי ספר החינוך. כמו שאמרתי, זה נושא ארוך ונשתדל להרחיב אותו. הוא מאוד מאוד יסודי, מאוד מאוד חשוב. נקרא הלאה מה כותב ספר החינוך. על דרך עניין זה שעוררתיך בני, עליו אפרש לך אגדה אחת, שהיא מבב המציע בסוף פרק הזהב נט עמוד ב. גבי האומה הסדר רבי אליעזר בתנורו של אחנאי. המטמאט קול שומעה. אתם ודאי יודעים, ואם לא, אומר לכם את הסיפור. רבי אליעזר בן אורקינוס שהיה גדול הדור, שהיה רבם של רבי עקיבא, ועוד הרבה מגדולי התונאים, נכנס למחלוקת בתנור, שיצקו אותו חוליות-חוליות, ואחר כך חיברו אותו לתנור. האם התנור הזה מקבל טומאה או לא? רבי אליעזר טען שהתנור הזה לא מקבל טומאה. בינו כבית, הוא לא מקבל טומאה. מסופר בהגברה שהתנהל ויכוח קשה מאוד, קשה מאוד. רבי אליעזר הביא הרבה הרבה ראיות לדעתו, וכל החכמים הם דחו את הראיות שלו. התווכחו, התפלמסו, לא קיבלו את הראיות שלו. וכל צד נשאר בעמדתו. אחרי שניתחו כל הראיות שלו, אמר רבי אליעזר ככה: ‫אם הצדק איתי, ‫אמת המים תוכיח. ‫הוא עברה שם אמת מים, שכמובן לפי חוקי הגרביטציה, היא זורמת ממקום גבוה למקום נמוך. לפתע התחילו המים לזרום רוורס, למקום נמוך למקום גבוה, הנה יש לכם נס, מהשמיים מראים שאני צודק. אמרו לו אין מביאים רעייממת המים, יש לך ברייתות, משניות, סברות, תביא פסוקים, זה לא עובד. לא אמר להם, אם הלכה כמותי, חרוב יוכיח. החרוף שהיה שם נעקר ואף. אמרו לו זה גם לא רעייה. אם הלכה כמותי, כותלי בית המדרש יוכיחו. הכתלים התחילו להתכופף, כמעט נפלו עליהם. אמר את הגמרא, נעמד רבי ישוע ואמר לכתלים, הם תלמידי חכמים. מתווכחים ביניהם, מה אתם מתערבים בעניין? נשארו הכתלים ככה. אמרת הגמרא, הם לא יזדקפו חזרה מפני כבודו של רבי אליעזר, ולא ימשיכו ליפול מפני כבודו של רבי ישועה. ועדיין, עומדים ככה עד היום. בזמן שכתבו את זה. אמר רבי אליעזר אם הלכה כמותים מן השמיים יוכיחו, ויצא בת כל מן השמיים ושמעו החכמים, בת כל מן השמיים. מה לכם אצל אליעזר בני, שהלכה כמותו בכל מקום? קם רב יהושע ואמר, לא בשמיים. גם מהשמיים אני לא מוכן לקבל. למה? כי בתורה כתוב בסבר דברים פרק, מאז מתן תורה, היא כאן, בארץ. ואנחנו נכריע בדעתנו, יש לך ראיות הגיוניות, שכליות, סברת יועצים. אפילו הקדוש ברוך הוא לא יכול לתערב, אתם שומעים? סופרת הגמרא ככה רבי נתן פגש את אליהו הנביא שאל רבי נתן את אליהו הנביא מה עשה הקדוש ברוך הוא באותה שעה? כי איבא הוא שלח בת קול הלכה כמו רבי אליעזר הנה קם רבי יהושע אומר כביכול הקדוש ברוך הוא אני לא מוכן לשמוע ממך לא מוכן לשמוע, לא בשמיים. אמר לו אליהו הנביא, תקשיבו טוב, כמחייך! כביכול הקודש ברוך הוא חייך, כמחייך! ואמר, ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. הם צודקים.